Hey, hallo! Ja, und nicht ab! הרוח הטובה נשמרת גם על המגרש. פייר ליטברסקי, כוכב הקבוצה ואחד הבולטים בכדורגל הגרמני כיום. סן, מיסטר ליטברסקי. Yeah, it's nice here. So we got some problems. But I think it's okay here. Problems? What kind of problems? No, we have, in Germany we have... nicht ganz fertig. Hear many things about the little war, yeah? And so we were a little bit afraid, but... thank you, there's no problem in Israel, yeah? קלאוס אלופס הוא ראש הקבוצה, ואחריו שוער נבחרת גרמניה, טוני שומאכר. שני גורמים חזקים מאוד באפצה קלן, על המגרש וגם מחוצה לו. אם אתה רוצה להצליח באפצה קלן, אומרים כאן, שמוע על יחסים טובים עם השניים האלה. הרבה יותר קל להסתדר עם פייר ליטברסקי, החביב שבחבורה, תמיד יאמר מילה טובה ועל כולם. על המשחק עצמו אין להרחיב את הדיבור. דוד פיזנטי שמר אישית על יגאל מנחם, והיו לו לפיזנטי הופעות טובות בהרבה. הימים של הפריצות הסוחפות לאורך הקווים האלה חלפו. נשמעתי חזקה מאוד. חזקה מאוד. אני חושב שגם פה, הקהל שראה פה היום בארץ, הקהל שהיה פה בנתניה וראה את המשחק, ראה שדוד פיזנטי לא יכול להרשות עצמו לקחת כדור ויותר מדי לשחק איתו ולעשות דריבל, ואי אפשר פה בגרמניה, אתה חייב לשחק כדור, לתת אותו לשחקן שלך בלי הרבה חוכמות, וזה לא מה שהייתי עושה פה בנתניה. בנתניה זוכרים פה הקהל וראו אותי עם הרבה הרבה תרגילים והרבה עקבים, עצירות. פה אני חייב להיות יותר ממושמע ולתת לשחקנים האחרים שהם צריכים לבנות את המשחק, להילחם בשבילהם ולתת להם את הכדורים. ו... I had to be a little more unfair because he's playing very well, a good technique player. But in Germany as a defense player they play very hard and he wants to play like technique. That's what I like, but it's in the league it's you have to play very hard. אפצה קלן ניצחה במשחק 2-1 לאחר שהובילה 2-0. בחדר ההלבשה בסיום המאמן שקט. מאיר ההערות הוא השוער טוני שומאכר, שלא חוסך שבטו מחבריו לקבוצה. דוד פיזנטי כואב את יכולתו הדלה וזוכה להסבר קצר מהקפטן קלאוס אלופס. היה חם, נורא חם. כל השחקנים. גם כן, נורא קשה, כי עכשיו אני מתאמן רק בשלג ורק קר, ופה יותר מדי חם. אז לכולם אני חושב שזה היה קשה, לכל השחקנים אצלנו, ואני חושב שחוץ מהחום שהפריע, גם המגרש נורא נורא לא נוח. האצטדיון, הדשא, ממש לא טוב, הכדורים קופצים. אפצה קלן מבקרת בישראל כמעט בעל כורחה. חלק מן הסכם ההעברה של פיזנטי. בשבוע הבא בחיפה יהיה אולי מעניין יותר. הנה הוא! הנה הוא! פיזה, פיזנטי. אני רוצה להגיד משהו לפני הכל. אתה נראה מעולה. תודה. שמור. ממש. מדהים. תודה לכם. אבל אתה יודע, גם כשאתה... תראה, אני קודם כל, אני לא עזבתי את העניין של הכדורגל. אני כל יום על המגרש, אני עובד עם שחקנים צעירים. אני היום במסמך קדימה צורן, שזה מועדון שמפתח שחקנים צעירים מוכשרים מאוד. ואנחנו... אחרי כמה שנים מעבירים אותם לקבוצות יותר מפותחות, שיש להם שם כבר קבוצות נוער, קבוצות בוגרות. פיזנטי, אז... אבל בוא, עזוב, בוא לראות אותך פה, באמת, אתה יודע. תשמע, אני מרגיש מצוין. כן. יש לי ילדה נהדרת. כן. בת כמה? בת 13 היום. תחילת גיל ההתבגרות. כן, תחילת גיל ההתבגרות. תהיה חזק. נהנה כל רגע מהמצב הזה שאני המשכתי את העניין של הכדורגל. כן. ואמרתי, כמו שאמרתי בהתחלה, לעבוד עם שחקנים צעירים, זה נותן לך להרגיש שאתה חבוב, אתה בתוך הכדורגל, אתה מלמד אותם. תראה, היום אחד הבעיות שלנו בכדורגל זה איך לטפח את הדור הצעיר, איך לעבוד איתם. ואני כל שלושה חודשים אני בגרמניה, הפעם האחרונה הייתי בקל,
אצל טוני שומאחר, שהוא היום... שראינו אותו, כן, השואר. שהוא היום בעל המועדון. תגיד, בכלל, יש לך מלא חברים בגרמניה שמות היום, מנהלי קבוצות של בורסיה דורטמונד, של... יש מישל מאייר, אני ביום חמישי הקרוב אני אהיה בגרמניה, אני יוצא עם נטי עזריה, גם כן שחקן מכבי נתניה, אנחנו יוצאים ביחד, אנחנו נהיה אצל, הוא מארח אותנו, הוא חבר טוב שלי, הוא פגש אותי גם בפעם האחרונה שהייתי עם הילדה שלי שם לפני 3 חודשים, והוא הזמין אותי, הוא רוצה שאני אלמד את כל המערכת של ברוסיה דורטמונד, הוא הבעל הבית שם, כן, בדיוק, איך עובדים קבוצות הילדים, קבוצות הנערים שלהם, לראות את הקבוצה הבוגרת במשחק עם ליברפול שיהיה ביום חמישי. אל תגיד את זה, כי הבן שלי רואה את התוכנית הזאת, אחר כך הוא ירד לי לחיים. אתה תראה את המשחק דורטמונד ליברפול, יפה. אתה מדבר גרמנית? אני דובר את השפה, איזה שם. כן, אתה שוחה בה? כן, לא שכחתי. לא שכחתי. תתן לנו איזה משהו. גוטה מורגן. גוטה מורגן, וי גייטס, מה נשמע? מה עוד? יש לך, תשמע, זה לא... אני לא שכחתי את השפה. השפה, ברגע שאתה לומד אותה, נתפס. זהו, אתה... טוב, בוא נדבר על דוד פיזנטי, של השחקן... סני בוי, זה היה הכינוי שלך דרך אגב. רוקסטאר, היית רוקסטאר, תכלס. זהו, הוא צודק, סני בוי, זה מה שהם קראו לי סני בוי. גש שיזוף. מה זה היה? תשמע, אני הגעתי למועדון, לקל, צעיר מאוד, וזה מועדון שהיה מורכב משחקנים של נבחרות בכל אירופה. מי שיחק שם? היה לך את מורטן אולסן. מורטן אולסן זה היה כוכב כדורגל ענק. נבחרת דנמרק, שהוא היום מאמן נבחרת דנמרק, הוא היום המאמן של הנבחרת הגאה של דנמרק. היה שם את קלאוס אלופס, אלופס, טוני שומאחר, פרליט בסקי, היה לך את ונדר קרקוף מהולנד. וילי או רנה? היה לך את רנה ונדר קרקוף, כי הם היו אחים. היה לך שם שחקנים שהם היו כולם כמעט קפטנים בנבחרות אירופה. היה לך שם את אנטוני ווטקוק מאנגליה. תגיד, היה לך שחקנים גדולים שם במועדון. ואתה שיחקת ישראל הראשון ששחק בגמר אירופי, אתה שחקת עם הקבוצה עוד עם אפ צה קלן נגד ריאל מדריד. נגד ריאל מדריד, זה היה, תשמע, זה היה חוויה. צלחה, אפ צה קלן. אפ צה קלן. כדי, כבר, יש פה דובר גרמני. אתה יודע שיש לי משפחה של אשתי מגרמניה. כן, כן, שחקת באפ צה קלן. אבל ברלינאים. תשמע, אני אגיד לך, להגיע לדבר הזה, תשמע, זה חוויה לא נורמלית, כי כל שחקן שמגיע לברנבאו שם במדריד ולשחק מול אוגו סנצ'ס הגדול ומול הכוכבים הגדולים שהיו אז לריאל מדריד והיו ולדאנו שהיום הוא המנהל הדירקטור שם, מנהל מקצועי שם במועדון. אתה יודע מה? עצור פה פיזה, עצור פה כדי שהילדים יבינו על מה אנחנו מדברים. אז בוא נראה איזה גול שלך מ-QPR. QPR, בבקשה. סופרב רון בי פיזנטי. אונלי טו אפ פור ריינג'רס. Pizanti tries the shot. What now? What a superb goal. Yeah. Ese Hebre, de goal. David Pizanti. Absolute scorcher of a goal. Pizanti. Ese goal. What a goal. What a superb. Brilliant. המעבר שלי, מגרמניה היה לאנגליה. זה היה דרבי. קווינס פארק ריינג'רס. דרבי זה היה, אם אני לא... שמינית גמר, כן. שמינית גמר הגביע האנגלי. זה נגד ווסטהאם. הנה, QPR נגד ווסטהאם, תראה את הגול. פיזנטי. מה נגמר בסוף? פיזנטי. ניצחנו. בימי. עברנו אותם, כן. יאללה, איזה גול. איזה. איך היה מעבר? המעבר היה מעניין, היה שונה. זה כבר מנטליות אחרת. זה אנגלים, יותר חייכנים, יותר חברותיים כאלה. האימון שונה, הכל. איפה יותר פיזי, איפה יותר קשה, איפה יותר קשוח? בקרן או ב... אני חושב שבגרמניה יותר קשוח. הגרמנים, כל אימון אצלהם, זה כמו משחק ליגה. אתה בא, כל אימון בבוקר מותר לכל שחקן אחד... להילחם באיזה צורה שהוא רוצה בתוך המשחק בשביל להוכיח את עצמו, להראות למאמן, אין חברות, אין פה, אני אוותר לך, אני מכיר אותך, אין.
כמו במשחק, אתה נותן את המקסימום, המאמן רואה אותך, אתה טוב, אתה מסכים. פיזה, תגיד, גם במחציות שם... בבנגליה זה לא בדיוק היה ככה. פיזה, תגיד, זה נכון דרך אגב מה שאומרים שהגרמנים במחצית, ככה מורי יורדים גם קצת על בירה וזה, זה לא נורא כאילו... לא, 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 מה פתאום? כשאני הייתי בקל, לא היה במחצית, מה פתאום? להפך, היינו מקבלים שתייה, תוספות, קצת אנרגיה, להמשיך את ה... להמשיך את... כן, אגדות אורבניות יש... לא, לא אגדות, היום אומרים שהם תוקים בירה במחצית. כן, לא, לא הרבה, כאילו... שליש. יש לי שאלה. לא שאני זוכר. תגיד, למה זה נעצר אצלנו בכדורגל הישראלי, שאנחנו לא מצליחים לייצר שחקנים, שחקני הגנה שחשבו התקפה? אתה, מגינים, אתה גלם, אולי שמולי קלבי, אני רוצה להגיד לך, תראה, הכדורגל בארץ השתנה הרבה. בתקופה שאנחנו שיחקנו, זה הרבה היה חופש מבחינת המאמן לשחקנים שיכלו להתבטאות, להוליך כדור, לעשות דברים וירטואזיים, לעשות כל מיני תרגילים יפים. לא היה פה עניין של לשחק בנגיעה, נגיעה שתיים, להניע את הכדור במהירות, כי היום הכדורגל השתנה, רוצים לשחק. אבל אנחנו רצים מהר אחורה. מהר. כן, אבל יכולות טכניות, אין לך בעל הקווים, כמו שהיו פעם. יכולות טכניות אישיות. אז אין לנו, תראה, להיות פייר, אין לנו היום שחקנים שהיה לנו אז. למה? אז היה לך, תראה, אני אתן לך רשימה קטנה, ככה בקצרה. היה לך ברקוביץ', אוחנה, מלמיליאן, משה סיני, מכנס, היו לך שחקנים, היו שחקנים שידעו לטפל בכדור, ידעו לעשות דברים נהדרים מבחינה טכנית. תראה, אני רוצה להגיד, זה לא היה כתוצאה מתוך אימון. זה היה, הייתי אומר, יותר... מקטע של המאמן, חופש, תבצעו את מה שאתם יכולים, תעשו את מה שאתם, מה שבא, איך שאתם מרגישים באותו רגע. שיטת האימון בעצם פגעה ברעיון. לפי דעתי, תראה, היום, בכדורגל אצלנו, הבעיה הגדולה, כשאתה מדבר על מה שונה מבחינה, למה היום, אז עשו את זה, והיו שחקנים אינדיבידואליים שעשו דברים נהדרים עם הכדור, והיום אין לך, תראה גם את אבי נימני, ואיך היה מטפל בכדור, באיזה צורה יפה, היה לוקח את הכדור, לא ממהר למסור אותו. המאמן לא, היום לא. היום המאמן דורש... אולי גם השחקנים פעם היו יותר בוגרים מנטלית, יותר קשיחות מנטלית, בוא... פיזה, אנחנו רוצים להראות לך קטע קצר מאוד, שממחיש אולי את הימים היפים שלך בנתניה. הנה. זה לא חשוב מאיזה כיוון היינו פורצים, או מצד ימין או מצד שמאל. הוא היה פורץ פה עד הקו, והנה הצער, מסתכל עליי ואני אומר לו, פיזה! זה המקום הקבוע שלו. שים לו קטנה בין הרגליים. היה צועק, עוד לא, חכה, עוד לא, חכה, עוד לא, חכה, בין הרגליים, עכשיו. תקו, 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 הצליח לעשות את התרגיל שלו, כדור טוב, מחלץ, עודד היה יורד להגנה, מה? לחלץ גליץ' בתוך הרחבה שלנו? ועודד ולוי ברחבת השש. מה פתאום? עודד ולוי, הם נשארים למעלה. הוא היה יורד להגנה, הוא גם לא יורד להגנה. הוא היה חוזר בנצח קלה. אז עודד היה צריך לרדת? אתה יודע מה, אף אחד לא יורד להגנה בנתניה, כי לא היה צריך לרדת, כולם היו למעלה כל הזמן. דרך אגב, עודד אתמול התקשר אליי ואמר לי, פיזה, אני מאוד רוצה שאנחנו נעבוד ביחד. כן. כי שנינו עובדים על אותו כיוון, שנינו מטפחים את הדור הצעיר. תראה, אנחנו מדברים על הבעיה של הכדורגל שלנו. למה אין לנו מספיק שחקנים מוכשרים? תראה, אני, גם עודד וגם אני, אנחנו עובדים היום עם שחקנים צעירים, ואני במיוחד עובד על הקטע של אישי עם שחקנים על עניין של טיפול בכדור, טכניקה, איך לשפר את הזה, ובגלל זה גם אני נוסע עכשיו לגרמניה, ונוסע, אני הרבה נמצא שם בשביל לראות איך הם עובדים איתם, בשביל לפתח פה את השחקנים הצעירים שלנו, שיהיו יותר מוכשרים מעבר לפס, ולנגיעה... אתה היית הרי עוזר של מתאוס, יש לך כל כך הרבה ידע והכשרה, והיית במקומות הכי גבוהים, למה אתה? ועודד, לא לוקחים את הפרויקט הזה שמכבי נתניה, אתה יודע, לא נותנים, למה לא נותנים לכם? למה לא נותנים לכם את המושכות עד הסוף? תראה, אני רוצה להגיד, אני אחרי 6 שנים שהייתי בקבוצת הנוער של מכבי נתניה, ועוד לפני כן גם הספקתי לעבוד עם כל הקבוצות בכל השנתונים של מכבי נתניה, הגיע ימר למועדון, אמר לי, אני רוצה שתעבוד עם מתאוס, אני חושב שאתה צברת ניסיון, גם היית באירופה, גם אתה פה בכדורגל, ועוד הספקתי ללכת להשתלמויות, עוד בזמן שהייתי במכבי, להרבה השתלמויות, לראות דברים.
מכבי נתניה, עוד לפני שאני עזבתי, ולא מזמן אני עזבתי את מכבי נתניה, הציעו לי לקחת את כל האקדמיה שלה, את כל השחקנים הכי מוכשרים שיש במועדון. נו, נו. כן, אבל, איך אומרים, אני קראתי את המפה לפני כן וראיתי שמכבי נתניה לא מנוהלת טוב. ימר היה קורא, מצלצל וקורא, שאני אגיע אליו הביתה, הייתי מגיע, היה אומר לי, אל תדבר על זה, דוד. בבקשה, אני רוצה לדבר איתך בארבע עיניים. הייתי מגיע, והוא אומר לי, תגיד לי, איך זה יכול להיות? אני השקעתי פה 100 מיליון שקל במועדון הזה, איך יכול להיות שאין רגע אחד של שקט? הוא מרחל על זה, זה אומר על זה, היה שם סלט אחד שלם, ולכן גם אני דחיתי. אני קיבלתי ישר לקחת את הכי מוכשרים שיש במועדון ולעבוד איתם, ואני אמרתי, לא, תודה, אני רוצה מקום שאפשר לעבוד איתו בשקט. מקום שאין בו, לא ריחולויות, אחד נותן לשני לעבוד. תראה, אני אתן לך דוגמה. הקבוצה הבוגרת של מכבי נתן שזכתה בכל האליפויות האלה. איך היא זכתה? כתוצאה מדבר אחד. מעבר לכישרון, אוקיי? היה חברות. היה לנו במועדון, אף אחד מהשחקנים לא מרחל, אף אחד לא מנסה לפגוע, אחד מפרגן לשני, אחד מבין את השני. זה היה כמו משפחה. גדעון קליימן, חבר של חיים בר. חיים בר, חבר של עודד. עודד מפרגן לדוד לוי. דוד לוי מפרגן מה קרה עם השנים שזה משתנה? מה קרה עם השנים שזה השתנה? שפתאום הפכו להיות כולם צ'ילבורט ובלגנים? מכבי נתניה השתנתה. אני יצאתי, אני אתן לך דוגמה, יצאתי עם מתאוס ועם מכבי נתניה, עם הקבוצה הבוגרת, ולא מזמן יצאנו למחנה אימונים, כשהוא היה פה בארץ, יצאנו למחנה אימונים בשרונץ, באוסטריה. ואחרי פחות מיום-יומיים, מתקשרים ליאמר ואומרים לו, תגיע, יש הרבה בעיות. זאת אומרת, לא נתנו שקט במועדון, לא נתנו, איך בן אדם כזה כמו יאמר, שהגיע עם סכום כזה, סכום כזה, ולעזור למועדון, איך לא נתנו לו קצת שקט? פית פיזה, אתה בקשר עם יאמר? אני הרגשתי את זה, מהר מאוד הרמתי ידיים, הבנתי שאני מחפש יותר שקט. אתה בקשר? ובמקום שאני נמצא היום, יש המון שקט, המון סדר, מועדון נהדר, ילדים טובים. לא, זה הילדים, ברור, אבל אתה בקשר עם דניאל יאמר היום? לא, היום אני לא, אין לי קשר עם דניאל. הקשר היחידי שיש לי כרגע עכשיו בגרמניה, זה עם מישאל מאייר, הוא הבוס של בורסיה דורטמונד, ועם מישאל מאייר עכשיו התחיל בתקופה האחרונה לקרב אותי מאוד לטוני שומאחר, שקנה את המועדון, הוא קנה את הפצקל, והוא הבעל הבית של הפצקל. אני אפגוש אותם ביום חמישי, אני נוחת שם ביום חמישי, אני פוגש אותם. אבל יש טלפון מגרמניה, אתה שם, אתה מתייצב לעבודה. אם נגיד מזמינים אותך עכשיו, נותנים לך את התפקיד במועדון. אני אולי רק בלי דבר אחד לא הייתי עוזב. הילדה. הילדה, זה ברור. קשה לי מאוד. אני רוצה לשאול אותך שאלה. יש קולות, גם בנתניה וגם מחוץ לנתניה, שאומרים, אולי זאת הזדמנות לפרק את מה שיש ולהתחיל מבראשית. מעולה. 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 אני רוצה עוד דבר שאני לא סיפרתי, ועכשיו אני כן אגיד. באחד השיחות האחרונות של דניאל, שהיינו יושבים ומדברים, אז הוא אמר לי, דיוויד, מה אתה חושב כשאתה מכיר יותר ממני? אולי אתה גם יותר מבוגר ממני, ויש לך יותר שנים פה בתוך המועדון הזה. בוא תגיד לי, מה אתה חושב שיגרום להצליח למועדון הזה להתקדם ולרוץ קדימה? אני אמרתי לו, דניאל, אני רוצה להגיד לך, את האמת, כולנו הביתה. כולנו הביתה. כן, כולנו הביתה. למה? כי גם אני הייתי במערכת. כולנו הביתה. לא שאני הייתי, ואני אומר את האמת, זה לא בשביל להיות נחמד, שאני הייתי זה שלא, זה ברור שאני לא הייתי אחד מתוך הדבר הזה, מתוך העניין של הריחולים וכל הדבר. מי שמכיר אותי במועדון יודע שאני חיפשתי שקט, חיפשתי לעבוד בצורה מסודרת. לא רציתי בשום פנים ואופן לדבר חס וחלילה על מישהו. גם כשראיתי משהו, העלמתי עין. לא רציתי להיכנס לכל הדבר הזה. שראיתי את זה, ראיתי איך הכל הולך ומתפרק. ראיתי שזה בכלל לא דומה לסדר שהיה בניהול הנהדר של דובה ללנד, של יצחק לנד, של אדון פריזנר, של כל המנהלים, כל מה שאני חוויתי בהתחלת הדרך שלי, זה השתנה. הכל השתנה. שמע, אנחנו פה עם תמונה שאי אפשר להתעלם מן השני הרוקסטרים של הכדורגל הישראלי. הנה, בבקשה.
הייתם הכי יפים בענף. אני רוצה להגיד לך משהו, אוחנה, קודם כל אוחנה היה שחקן נהדר, היה, תשמע, מוכשר. כן, אבל... אנחנו כולנו זוכים גם את הגול הנהדר שהוא נתן. אגב, אז היה גם שמאל במדינת ישראל. שניכם הייתם על צד שמאל, על האגף השמאלי, היום השמאל נעלם. תראה, אלי, עד היום אני איתו בקשר. עד היום אני איתו בקשר. אני שמח שאני, דרך אגב, אני העברתי שחקן אחד מאוד מוכשר לנבחרת, מהשחקנים שאני עובד איתם באימון הזה. האמנתי, והוא נמצא היום אצל אלי. אל אלי. כן, שחקן מאוד מוכשר שבא לאימונים אישיים אצלי, והוא נמצא שם. אני בקשר עם אלי. אני, כל הזמן אנחנו מדברים, ואני בכלל חושב שאחרי כך הרבה שנים, אלי, אלון חזן, כל הדור הזה, כל הדור הזה שעכשיו עובד שנים בנבחרות, אני חושב שיש מקום, יש מקום. הגיע הזמן, צעד אחד קדימה. בדיוק, צעד אחד קדימה, לדחוף אותם, כי אני חושב שמגיע להם אחר כך הרבה שנים שהם עבדו שם. לגמרי. מה התוכניות שלך? לאן מפה? התוכניות שלי? להמשיך לקדם את השחקנים הצעירים המוכשרים. אני מסתכל, אני כל כך נהנה כשאני מקבל ילד צעיר אליי, והוא אומר לי, דוד, יש לי בעיה טכנית, או אני לא יודע איך להשתלט נכון על הכדור, ועובר תקופה של חודשיים, שלושה חודשים, ופתאום אתה רואה שהילד מחייך. הוא אומר לי, דוד, איזה כיף, אני למדתי את זה. אני יודע את זה יותר טוב. זה הדבר ש... לא בוגרים? לא בא לך... לא בוגרים? לא, היום אני אגיד לך, אני אגיד לך, היום אני לא הייתי רוצה להגיע לקטע של לחץ, כללות, בגלל אי-הבנה שהשחקנים אולי לא הבינו את מה שרציתי להעביר להם, או בגלל שלא חסר בעיות בתוך קבוצה בוגרת, והקבוצה נגיד ולא תצליח, אני לא רוצה את כל הלחץ הזה ואת הכללות שמסביב, את כל מה שקורה. אני מעדיף לעבוד, אמרתי, זה נותן לי את הסיפוק הכי גדול, ואני רוצה להגיד שבמועדון שאני נמצא בו, יש בו כרגע שחקנים כל כך מוכשרים שאתם עוד תשמעו אותם. אחד מביניהם זה אילי אדרי, ויש שם את רז עזרה. יש שחקנים מאוד מאוד טובים שאני עובד איתם שנים, הם התקדמו ו... פיזה, אני מקווה שאתה גם מחנך את ההורים שלהם, זה לא פחות חשוב. ההורים שלהם מאוד מחונכים, אין לי מה לחנך אותם. זרוק עליו מתנוש. שמע, אתה סני בוי, ולנצח תישאר סני בוי, אתה עושה דבר גדול בחינוך והכל. אני חושב שאלבום של בוב מרלי, אתה אוהב את בוב מרלי? מאוד חינוכי. הנה, בבקשה. סמים ורגל. לא, אוהב, אבל... סמים אני לא, אבל הכל. זה יכול, כן, נהדר, נהדר. פיזה, היה מדהים לפגוש אותך. ושתדע לך שבשבילנו אתה... תקשיב, מפעם לפעם אתה מוזמן לקפוץ לדבר על כדורגל פה, אנחנו פותחים לך שולחן, שב בפאנל שלנו. אני אשמח מאוד, תזמין אותי ואני אבוא. פיזה, תודה רבה, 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 רבה. אנחנו מודים לך, ומכאן. אנחנו הולכים ל-NBA, היי רותם. אני בעיקר מקנה בשיזוף, אני רוצה שזה בשלב הזה ש... הלו, תן לה את הטיפ, ים. לא, לא, אין דוילי, על המגרש כל הזמן. על המגרש, הוא עובד, עובד בשמש. פה עם הניאון זה לא עובד. עובד בשמש. אגב, אימונים מתחילים אצלי מ-6 בבוקר. די, 6 בבוקר? 6 בבוקר, ילדים... טוב, עלינו, אל תאיים בשעה הזאת. עוד לפני שהם הולכים לבית הספר, הם באים, עושים אימון, עושים מקלחת, הולכים לבית הספר. יפה מאוד. ככה צריך לעבוד. רותם, את פה מ-4 לפנות בוקר. אתה מבין, איך אפשר להשתתף מ-4 לפנות בוקר? הפלורוסנטים. טוב, בואו נעבור למשחקי הלילה מה-NBA. נתחיל מגולדן סטייט, ואם מישהו התחיל בטעות לפקפק בשיא הולך למתקרב של גולדן סטייט, בעקבות ההפסד הביתי לבוסטון, הלילה האלופה הוטטה לכולם, אנחנו בדרך להיסטוריה כשאירחה את פורטלנד. סטף רשו איתו 6 מהר מההפסד כשחימם את הידי דבר בפתיחה. בצד השני, דמיאן לילארד, יליד אוקלנד, הראה את היכולות שלו מול הקהל המקומי והוביל את פורטלנד ליתרון של 11. אבל עם כל הכבוד לדמיאן לילארד, קרי פשוט הלך צעד אחורה, קבר עוד שלשה, והחזיר את היתרון לווריורס 47-46. שימו לב, זו הייתה השלשה האלף של גולדן סטייט העונה. אף קבוצה בהיסטוריה לא עשתה כמות כזו של שלשה. קרי סגר את המחצית הראשונה גם עם אסיסט יפהפה להריסון בארנס. ובהפסקה, יתרון 7 לגולדן סטייט. ואז ברבע השלישי פשוט קיבלנו ראש בראש בין שני הגאנרים האלה. קרי עם הנשק החם שלו, דמיאן לילארד מנגד ממזער נזקים עם 38 נקודות הלילה. אז אתם יודעים, ששניים רבים, השלישי לוקח. ודריימונד גרין לקח גם לקח עם הטריפל דאבל ה-13 שלו העונה. 22 נקודות היו לו, 10 ריבאונדים ו10 אסיסטים, הנה אחד מהם, לשון ליבינסטון שסיים בדנק, 112-98 לגולדן סטייט. סטף קרי אגב,
עם לילארד סיים עם 38, קרי סיים עם 39, כשהוא צולף 9 מ-13 מעבר לקשת, והאלופה חזרה לשמור על המבצר עם 136-111, היא צריכה לנצח עוד 4 ניצחונות מתוך 5 משחקים, והיא שוברת את השיא של שיקגו הגדולה. אז כשהפלייאוף, בוא נעבור למשחק הבא, כשהפלייאוף כבר מעבר לפינה, קליבלנד אירחה הלילה את שרלוט, כשכמובן המטרה להבטיח מקום ראשון, קארי אירווינג לא שיחק בגלל פציעה בקרסול, קליבלנד פתחו טוב את המשחק, בעיקר בפן הקבוצתי, עם הוויליאמס פירגן ללברון ג'יימס המתפרצת, והשתיים שלא קבעו +9 לקליבלנד. הקבוצה של טיירון לו הציגה עליה משחק מפרגן. שימו לב, שחקני קליבלנד חילקו עליה 34 אסיסטים, השוו את השיא העונתי שלהם, דלה ודובה חילק 9 מהם, והנה השלשה הזאת שלו קבע כבר יתרון 19. קליבלנד גם הציגה אחוזים נהדרים מחוץ לקשת, עם 16 מ-29, כשג'ר סמית צלף 6 מהן, ובהפסקה קליבלנד נתה ביתרון של 16 נקודות. ברבע השלישי, לברון ג'יימס, שסיים עם 31 ו-12 אסיסטים, הגדיל את היתרון. אבל אז, שרלוט יצרה קאמבק, בהובלתו של קמבה ווקר, שסיים עם 29 נקודות, ואחרי המתפרצת הזאת, הוא צימק את ההפרש ל-8 בלבד. היה כבר 21, חבר'ה. או פעם ראשונה. כן, ג'רמי לין אפילו הלחיץ עוד יותר את קליבלנד, שצימק ל-5 בלבד עם הסטפ-בק הזה, פחות מ-4 דקות לסיום. אבל מתיו דלה ודובה ידע בדיוק למצוא את האיש החם במאני טיים, שכמובן זה לברון ג'יימס. הוא סגר את הניצחון לקליבלנד 112-103 על שרלוט. באסה. אז אחרי שניצחה את הקליפרס בשיניים, אוקלאומה סיטי התארחה לילה ביוסטון, שמצידה נלחמת על מקום בפלייאוף, פלייאוף המערב. ואם אומרים מלחמה, אתם יודעים על מי מדברים, על הבחור הזה, ג'יימס הארדן. אז האיש והזקן פתח מצוין, עם 17 נקודות רק במחצית הראשונה. כאן הוא קבע יתרון 4 ליוסטון. בצד השני, הצוות וסטברוק ודורנט היו אחראים על המענה, עם חטיפה, מתפרצת נהדרת, כולל הדנק הזה. 4 עדיין ליוסטון. ראסל וסטברוק, שסיים את המחצית עם 15 נקודות, גם הפך את התוצאה עם מהלך אדיר בשניות האחרונות, ובהפסקה OKC ביתרון נקודה. במחצית השנייה, אוקלאומה סיטי פתחה פער של 10 נקודות, אבל אז שוב התעורר האיש הזה, ג'יימס הארדן, שהוביל ריצת 12-2 של יוסטון, ועם הסטאבק המפורסם שלו החזיר את היתרון לרוקרס, 78-77, והוא אוהב את זה, כמו שאתם רואים. 41 נקודות היו לו הלילה. הראש בראש בין צמד הכוכבים נמשך גם ברבע האחרון, וסטברוק, שסיים 23, קבע יתרון 6 ל-OKC. אבל שוב יוסטון לא הרים הידיים, פטריק בברלי צלף שלושה חשובה, וקבע יתרון 2 לרוקרס, 4 דקות לסיום. פחות מדקה לסיום, יוסטון סגרה את הסיפור, כשעם יתרון 6 דורנט איבד את הכדור, ותראו את המסירה הנהדרת הזאת של הארדן על כל המגרש לבברלי, לטאצ'דאון. יוסטון עם ניצחון סופר חשוב. איפה ידעתי שיוסטון תנצח? 110. איפה? שהיה 78, 77. טוב, סלוצי. אז זה היה ברור לי שיוסטון מנצח. היא במרחק משחק אחד מהמקום השמיני במערב, עדיין לא בפלייאוף. הקליפרס קיבלו בחזרה הלילה את בלייק גריפין, שסיים את עונש ההשעיה שלו. והחברים שלו לקבוצה רצו לסדר לו קבלת פנים חמה כשאירחו את וושינגטון. דוק ריברס פירגן לכוכב, פתח איתו בחמישייה, הוא מצידו החזיר עם אסיסט יפה. אחרי הפתיחה הסולידית, קיבלנו אותו בחזרה, כמו שאנחנו רגילים לקבל. He's back in the building. מדהים, מתעופף לו לדנקים שלו. זה שתי הנקודות היחידות שהיו לו במחצית הראשונה, אבל הן סחירות. בינתיים קריס פול המשיך לספק את הסחורה שלו עם 27 נקודות, ההפרש של הקליפרס צמח ל-15. גם דיאנדרה ג'ורדן רצה לעשות מחווה לחברו בלייק גריפין הזה, הוא הראה שגם הוא יודע להטביע, אבל תראו, הוא נחת לא טוב על הקרסול, ירד לקבלת טיפול בחדר ההלבשה, אבל בסופו של דבר הוא גם הצליח לחזור לשחק בהפסקה 60-49 לקליפרס. וושינגטון, שעוד מפנטזת על מקום בפלייאוף המזרח, חזרה ובגדול. וול מצא את גורטט וההפרש נחתך ל-2 בלבד. אבל תראו מי היה שם כדי להגיב. לי גריפין עם החטיפה, מסירה מאחורי הגב לקריס פול, הוא מצידו פרגן לג'יי ג'יי רדיק בפינה ל-3, והקליפרס עלו חזרה ל+7. בלי גריפין נראה לא רע בחזרה שלו עם 6 נקודות, 5 ריבאונדים. אבל פחות מדקה לסיום, וול, שסיים עם 15, צלף שלושת קלאץ', צימק את ההפרש ל-3 בלבד. אבל עם כל הכבוד לבלי גריפין, ויש הרבה כבוד, הכוכב של הקליפרס הוא קריס פול עם שלשה ענקית. סגר את הסיפור. אבל הוא מעניק מתנת חזרה
די גריפין, ניצחון 114-109. הגיע בזמן. Very nice. רותם, תודה רבה. הסדרה הכי טובה בטלוויזיה, לפי דעתי, מחוברים. מיד תיכנס לפה בעיניי הגיבורה של הסדרה. הנה, אתם ודאי מכירים אותה. כל פעם שאני רואה את הטירוף הזה, עוד יותר ברור לי שאני בחיים לא רוצה לקחת את זה. את לוקחת חתימה מאבא?